רבותי יקרים, תשמעו מה זה רוח הקודש של צדיקי עולם. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, היה לו רוח הקודש, הוא כל כך ראה מלרחוק, כן? וודאי, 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 שאדם הולך לקברו, אז השם הושיע אותו. הוא צריך ללכת לבקר פעם אחת. פעם אחת בחיים, לנסוע לאוקראינה, ללכת לרבי נחמן קודם כל, לעשות תפילה, להיכנס לציון, לאחר מכן, ללכת לרבי נתן, ולברדיצ'ב, לבעל שם טוב הקדוש, לרב זושה מניפולי, ועוד ועוד. פעם אחת לעשות את הטיול הזה. על כל פנים, היה לו תלמיד חכם, תלמיד של הרב מברדיצ'ב, והוא בעקבות השכרת מלונית מהפריץ, שהיא לא הייתה כל כך מוצלחת, אז הוא מצא את עצמו חייב לפריץ הרבה כסף, סכום כסף מאוד גדול. כשהוא לא מצא דרך להשיג את הכסף, אז הוא החליט בלית ברירה לנסוע לעיר רחוקה, ושם להזכיר את עצמו כמלמד. הוא אמר כמובן לאשתו, תשמעי, כשעבור הפריץ, תגידי שהלכתי למקום אחר כדי להשיג לו את הכסף, לעבוד שכיר. טוב, הוא באמת מצא שם איזה יהודי עשיר שחיפש מורה טוב לבנים שלו. והוא שעה שם 9 שנים. 9 שנים החסיד הזה לא ראה את אשתו, את הילדי, את הילד שלו, כלום. וב9 שנים האלה, כל שנה הוא קיבל 100 רובל. לענייננו, 100,000 שקל. בסדר? אז הוא כל שנה קיבל 100 רובל. כן, השכר של הלימודים. לאחר 9 שנים, היה ברשותו סכום מאוד נכבד, 900 רובל זה המון כסף, 900,000 שקל. לפי החישוב שלו זה היה אמור להספיק לפיראון של החוף שלו של הפריץ. ברוך השם הוא מתחיל, אומר לזה שהוא הזכיר אותו כמלמד לילדים שלו, אני הולך, זהו גמרתי, אני הולך לעיר שלי ולמשפחה שלי. בלב שמח יצא חסיד את דרכו, וכשעבר דרך העיר ברדיצ'וב, הוא נכנס לרבי לוי, שזה הרב שלו, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. הרבי שמח לקראתו והזמין אותו לסעוד על שולחנו, ולאחר שאכל ביקש החסיד הרב, תן לי איזה דבר תורה. רבי לוי יצחק הביט בו ארוכות ואמר לו, תשמע, יש לי 3 עצות למסור לך, אבל זה עולה כסף. אז הוא אומר, כסף? מה, כמה יעלה? אומר לו, 300 רובלים לכל עצה. ככה ענה לו הרבי. החסיד היה עמום. ממתי משלמים לרבי עבור עצות? פתאום הוא שם לב, זה אומר 900 רובל לשלוש עצות. זאת אומרת, כל הכסף שלי ילך. רבי, קרא החסיד בחרדה, זה כל מה שיש לי. רבי לוי יצחק חייך. אמר לו, אני יודע ידידי יקר, אבל תדע לך, אלה עצות טובות, כדאי לך לקחת אותן. טוב, ידע החסיד שעצה של רבי לוי יצחק זה לא סתם, זה תורה. ופתאום הוא הבין שזה ניסיון של החיים שלו. ומתוך אמונה ברב שלו, התגבר על היסוסים ואמר לו, רבי, אני אתן לך 300 רובל תמורת עצה אחת. מספיק לי עצה אחת. אמר רבי, תניח את כל הכסף על השולחן לפניי, במזומן. לא יאמן, החסיד כבר לא יודע איך לבלוע את הדברים. החסיד מוציא 300 רובל ושם לו על השולחן. רבי לוי מטה את גופו לעבר ולוחש באוזניו, תקשיב טוב, תקשיב טוב. כשמישהו ישאל אותך לאן ללכת, תגיד לו לפנות ימינה. זה הכל? חשב החסיד לעצמו. איזה טירוף. 3 שנות עמל בשביל עצה פשוטה כזאת, לפנות לימין. אבל כשהחסיד החל להרפות את אחיזתו מהכסף, משהו נפתח בלב שלו. הוא החליט לפתוח ברבי לגמרי. ואז הרגיש פתאום שבעצה הזו מסר לו את רבי לוי יצחק מברדיצ'ב את כל התורה הכי נשגבה. והוא התמלא חשק והניח עוד 300 רובלים. רבי לוי יצחק מטה את גופו ולוחש לו באוזן, אני רוצה שתדע ידידי. תדע ידידי, תדע טוב, תזכור. אם לאדם בן 80 יש אישה בת 16, הוא מסכן את החיים שלו. פש, מדהים. החסיד אומר לעצמו, מה? איזה עצה זאת? טוב.
מה, מה יעשה? החסיד הזה מרגיש כאילו נפתחו לו כל מפתח, נמסרו לו כל מפתחות החוכמה, הוא לא יודע אפילו למה, אבל... ופתאום היה לו ברור שרבי לוי יצחק הוא הקודש קודשים, וללא היסוס הוא שם לו 300 רובן. ענה ואמר לו רבי לוי יצחק בפשטות, תזכור, אל תאמין לשום דבר שמספרים לך, עד שתבדוק ותראה במו עיניך. טוב, לא נותר לחסיד כלום מכל מה שהרווח בתשע שנים, אבל בלב שלו הרגיש עשיר גדול. באיזשהו מקום עמוק הוא ידע שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו. ואחרי תשע שנים בהם שהוא לימד תורה ומסירות נפש, כן, ונפרד מרבו הקדוש, הוא החליט שהוא יוצא לדרך עם לב שלם על כל מה שהוא עשה. אחרי שהוא צעד חצי שעה, שהוא מגיע לצומת דרכים, פתאום הוא שומע דהרת סוסים מאחוריו. אלה היו שוטרים, רבותיי, שלושה קוזקים, רוכבי סוסים, ויחד איתם רוכב רביעי. כפי הנראה, איזה אציל, כי הנראה, נראה שהוא איזה אציל, כן, נראה איזה מיליונר. ארבע רוכבים נעמדו ליד החסיד הזה וקראו לעברו, תגיד לי, ראית פה איזה ליסטין? אחד גנב, אחד שהוא גנב מסר הנכבד הזה, אנחנו דולקים אחריו, אתה ראית אותו? אתה יודע לאן הוא נסע? נזכר החסיד בעצה הראשונה של הרב שלו וענה, אמר להם ללא היסוס, כן, סו ימינה, קחו ימינה פה. המשיך החסיד בדרכו, לאחר חצי שעה שוב הופיעו הקוז'קים ונעמדו לידו, הפעם הוליכו לפניהם סוס חמישי שעליו כפות איזה בריון, איזה גנב שם. טוב, פנה השר לחסיד ואמר לו, תדע לך שהצלת את הפרנסה שלי. הייתי בדרכי לאחד העסקאות החשובות בחיי, כשהאדם הזה שדד אותי. בזכות העצה שלך, כל כספי הוא שב לי, דע לך, אני לא כפוי טובה. קח 3,000 רובל. החסיד המשיך בדרכו, לא יודע את נפשו מרוב שמחה, מערר בחר איזה עצה רבי נתן לי, וואי וואי וואי, נתנו לי פי 10 ממה ששילם לי, ממה שהיה לי. בסכום הזה אני אוכל לא רק לפרוע את החוב, גם להקים לעצמי עסק משלי. לפנות ערב, עצר ללון באיזה אכסניה אחת. למה? הוא יכל להרשות לעצמו, היה לו הרבה כסף. ביקש לקבל את החדר הכי יפה, ולעשות לו מאכלים כשרים, והכי טובים שיש, והוא משלם. כשראה בעל אכסניה, שהוא כזה עשיר, אמר, למה לא, תכנס. ולאחר מכן מתבונן החסיד, ורואה שהבעל אכסניה, הוא זקן מופלג ואשתו בחורה מאוד צעירה. נדלקה אצלו נורה אדומה. הוא זכר את העצה של רבי לוי יצחק. החליט להישאר ער. ככה, הוא אמר, אני אשאר ער בלילה, נראה מה יהיה. אחרי שכולם הלכו לישון, רבותיי, יוצא החסיד מהחדר שלו, מתחבא ליד החדר של בעלי אכסניה, ובאמצע הלילה הוא רואה את הבחורה, האישה של הזקן, יוצאת מהחדר בשקט. יורדת לפתוח את הדלת האחרונית של האכסניה, ובפתח עמדו שלושה אנשים מפחידים, סכינים. מה היה לו ברור? היה ברור, כן? היה ברור לחסיד הזה, שהאנשים האלה באו לרצוח את הזקן, ולשלוט את הכסף שלו. לא היסס החסיד לרגע. רץ לחדר של בעל האכסניה, צועק לו בקול גדול, תתעורר בן אדם, תתעורר. באים להרוג אותך. כששמעו הגנבים את הצעקות, נבעלו וברחו. כשקלט הזקן, מה זה הממה אשתו, אמר לחסיד, איך אוכל אי פעם להודות לך, על זה שיצלת את חיי. אתה יודע מה? קח 10,000 רובל. כן, כאות תודה. החסיד שמח, וואי וואי, כמה כסף. מזה הוא לקח, כן, 3,000, מזה 10,000. ניהלנו 13, מקודם הוא חזר עם 900 רובל, פחות מ-1,000. היה לו 13,000 רובל. טוב, מגיע חסיד לעיר שלו, כשהוא עשיר, ברוך השם. ניגש לאיזה אנשים שלא הכירו אותו, באופן אישי. שאל, תגיד, אתם יודעים מה שלום אשתו של תלמיד חכם פלוני שיצא מלפני 9 שנים? כן, ענו לו, זאתי הבוגדת הזאת. כל העליה בשעה 2, מגיע איזה איש צעיר לבית שלה, ואנחנו רואים מהחלון שהיא מתחבקת איתו. מי יודע מה הם עושים שם, השם ישמור וירחם. נזכר החסיד בעצה השלישית של רבי לוי יצחק ושינה לעצמו, אל תאמין עד שתראה במו עיניך. הלך ושכר חדר באחד האכסניות מול הבית שלו,
כשירד הלילה, פתח את החלון, הסתכל על הבית, ומה הוא רואה? וואה, שמשמו, שתיים בלילה מופיע איש צעיר, דופק בדלת, אשתו פותחת לו. היי, בלב כבד שב החסיד לאכסניה שלו, בבוקר קנה עגלה עם ארבעה סוסים, הוא היה כבר עשיר, ושם פניו לביתו. כשראתה אותו אשתו, לא ידע את נפשה איזה שמחה, אבל הוא נשאר קריר, אמר, אל תיגי בי, אל תיגי, תעמדי בצד, אני לא רוצה לגוע בך. היא אומרת לו, מה קרה לך? אמר לה, שמעתי עליה דברים נוראים, ספרים שבכל הילה, בשעה שתיים מכניסה איש זר לביתנו. אמר לו, תירגע, תירגע, זה לא יפה מה שאתה אומר. נכון שבא איש בשעה שתיים, אבל הוא לא איש זר, זה הבן שלנו. וככה היא סיפרה, רבותיי, שאתה עזבת, השארת אותנו עם חוף גדול הפריץ. בתחילה הוא הסכים להמתין עד שתשוב עם הכסף. אחרי כמה ימים בא אליי ואמר לו, הוא לא מוכן לחכות. מה, הוא יחכה שנים עד שתביאו את הכסף? הוא ציווה על אנשיו לקחת את בנינו לעבד. 9 שנים שבנינו משרת בבית, בבית הפריץ. ובכל לילה אחרי חצות הוא מתגנב הביתה ולומד תורה עד עלות השחר. חכה ותראה מנך מאמין לי. בלילה הבא נשאר האיש ער. ובשעה 2 אחרי חצות נשמעו דפיקות, כן, בדלת. הוא הלך, פתח את הדלת בעצמו. ובאמת זה היה בנו יקירו. בחור חמד, כבן 18, הוא לא ראה אותו 9 שנים. שמח החסיד שמחה גדולה. כן, וכמובן ביקש מאשתו סליחה. לא ידעתי, וכמובן אשתו מחלה לו. וכן, אשתו הייתה צדיקה, מחלה לו, לא עשתה הרבה בעיות. אמרת, טוב, יש לך חשד סביר, אבל ברוך השם שהכל בעל מקומו לשלום. כמובן שהוא קנה לה מתנות והראה לה את הכסף שהוא קיבל, סיפר לה את הסיפור שהיה לו, כמה צדיק הרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, על העצות שלו. למחרת הוא הלך לפרוע את הכסף לפריץ, את כל החוב, לפדות את הבן שלו. וכשעשה עמו הפריץ חשבון, הבין החסיד שאם היה חוזר רק עם 900 רובל שהרוויח בעבודתו, לא היה בהם כדי לפרוע את החובות שלו. הפריץ שרצה ממנו 2,500 רובל כולל ריבית, גוי. ולכן תראו מה הרב לוי יצחק מברדיצ'ב, איזה רוח הקודש, הוא ראה את הכל. הוא ראה שהוא יבוא לפריץ, יתן לו את 900 רובל וזה לא יספיק לו, והוא ייקח אותו ויכניס אותו לבור, ויקח את המשפחה ויהיה בלגן. אז מי הציל אותו אם לא הצדיק? לכן רבותיי, בזכות העצות הקדושות שקנה מרבו רבי לוי יצחק, יכל לשקם את משפחתו ולהתחיל חיים חדשים מתוך הרחבה דעת. רבותיי, וזה אומר לנו אנשי ברסלב, אנשים שהולכים אחרי רבנו, כן, כמובן מי שהולך אחרי רבנו צריך ללמוד גמרה ועוד גמרה ועוד הלכה והלכה וגמרה והלכה והלכה, וכמובן גם את ספרי רבנו, לחרוש את ספרי רבנו הלוך ושוב. אבל לא לשכוח, רבנו אמר לגיסו, גמרה משנה והלכה, גמרא, משנה והלכה, במכתב שהוא כתב לגיסו, סליחה. רבותיי יקרים הצדיקים, אנחנו צריכים לקיים את עצות רבנו ולהאמין, זה הרב שלנו, ולהאמין שכל מה שהוא אמר, כל מה שהוא אמר, הכל אמת. כמו שרבי לוי יצחק בברדיצ'ב, מי היה נותן לו את 900 רובל שהוא עבד 9 שנים? אף אחד מפה. לכן רבותיי, אנחנו צריכים ללמוד מהסיפור הזה. העצות הקדושות של הצדיקים זה האמת. וכשרבנו אומר לנו לבוא לראש השנה, רבותיי, אנחנו נלך לראש השנה, גם אם כל העולם יהיה נגדנו וכל העולם יהיה מנגד, אנחנו מקיימים את עצת רבנו שאמר, מי שיבוא אליי על ראש השנה וייתן שתי פרוטות לעילוי נשמתי ויגיד תיקון כללי, אני אמשוך אותו מהשאול ועוד הוא לא ימות ללא תשובה. לכן רבותיי יקרים, בוא נשמע לצד הצדיקים, כל אחד והצדיק שלו, כן? אם החבא חבד נקורך 77, כי הרב שלו אמר לו, צריך ללכת. כל אחד לפי הרב שלו. אנחנו יש לנו את רבנו, ונשמח ברבנו, ובנשקים שהוא הביא לנו, הכוונה בהצעות הגדולות, ליקוטי עצות, ליקוטי מורן, עצות מבוארות, שיחות תרן, רבנו נתן, כן? את כל הליקוטי הלכות. אנחנו נלמד ונעשה את העצות, ונזכה בזאת השם להגיע לעולם הבא מוכנים, חיים טובים ושלמים, אמן כן ירצו.